שלום, זהו סרטון ההדרכה של אתר הקניות מאמריקה Buy America co.il. מטרת הסרטון הינה להראות כיצד ניתן לקנות מוצרים באמזון ולקבל את המחיר בשח, הכולל כבר את המיסים והמשלוח עד הבית. באמזון מיליוני מוצרים, וברוב המקרים זאת החנות המקוונת הזולה בארצות הברית. נכנסים לאתר Buy America co.il ומקליקים על הבאנר חדש בישראל, קנייה ישירה באמזון בשח. הסבר קצר בשלושה צעדים. מקליקים על הבאנר התחל לקנות באמזון. ונעבור לאתר אמזון. מצד ימין, העגלה המרחפת, ומצד שמאל, האתר של אמזון. אני אקליק את המוצר אותו אני מבקשת לקנות, אוזניית ספורט של חברת ג'ברה, ואכנס לדף מוצר. מצד ימין תופיע לי העגלה המרחפת עם המוצר ומחירו בשקלים. אני אלחץ על הכפתור אוסף לעגלה ואקבל את המחיר הכולל, וכולל גם משלוח ומיסים וכן את מחיר המוצר. במידה ואני רוצה להוסיף מוצר נוסף, אני אקליק גם אותו. אני רוצה לחפש שעון ספורט של פולאר. אני נכנסת לשעון ונדרשת לבחור צבע וגבר או אישה. אני אבחר באופציה של אישה ואעדכן את הדף. ובצד ימין מחיר המוצר. במידה ואני רוצה להוסיף אותו לעגלה, אני אלחץ אוסף לעגלה ואקבל את שני המוצרים והמחיר האחוד של המשלוח ומיסים. אם סיימתי את הרכישה באמזון, אני אלחץ על הכפתור לרכישה ואחזור בחזרה לאתר של Buy America. תמצית עגלת הקניות כוללת, כמו שרציתי, את האוזניות ואת השעון, וכמובן גם את המיסים והמשלוח. כל מה שאני צריכה לעשות עכשיו, להשלים את תהליך הרכישה, הן באמצעות כרטיס אשראי או באמצעות פייפל. הקנייה באתר מאובטחת, והמשלוח מגיע בתוך 8 ימי עסקים. קנייה נעימה.